ותודה שהצטרפתם אלינו לחיים טוב. אנחנו כאן, כמו תמיד, כדי לעזור לכם לחיות בריא יותר, וגם לענות על כמה שאלות שמטרידות אתכם על ידי מומחים הטובים ביותר. אתם מוזמנים להמשיך להתקשר לקו ערוץ הבריאות, או להיכנס לאתר התוכנית חיים טוב.co.il. שם תוכלו למצוא מידע רב על הנושא הזה, וכמובן מידע מעניין בנושאי בריאות נוספים. מיד אנחנו מתחילים. מחלת פרקים היא מחלה שפוגעת בסחוס שבין הפרקים. בתוכנית נרחיב על סוגי מחלות פרקים ועל הדרכים השונות לטיפול. אני רוצה להגיד שלום לדוקטור רון ארבל, שהוא אורתופד ומנהל המרכז לרפואת ספורט בבית החולים איכילוב. שלום דוקטור ארבל. שלום רב. אז בואו לפני שאנחנו מתחילים לדבר על טיפולים וכל מיני אפשרויות לטיפול, בואו נדבר על מה הסיבות בכלל למחלות מפרקים. אנחנו מדברים על מחלה שלמעשה הורסת את המפרק, לזה אנחנו דנים היום. יש שתי קבוצות עיקריות, קבוצת מחלות שבאות מתהליך ניווני של הסחוס, וקבוצת מחלות שבאות מתהליך דלקתי של הסחוס. שהסחוס הוא בעצם זה אותו משטח הרך הזה שיושב בין שתי העצמות במפרק? הוא לא רך, הוא משטח קשה מאוד, הוא משטח חלק מאוד. והוא נמצא בין שתי עצמות, ולמעשה הוא זה שעליו נע המפרק. והתפקיד שלו בעצם... התפקיד שלו הוא לתת משטח תנועה חזק ויציב. וזה מה שאנחנו רואים, המשטח הלבן הזה באמצע. המשטח הלבן, בתמונה הזאת אנחנו רואים את המשטח הלבן באמצע, ובתמונה הזאת אנחנו כבר רואים את האזורים שבהם נפגע הסחוס. האזורים האדומים זה האזור שבו הסחוס נפגע או עבר תהליך ניווני. האזורים האדומים בתוך המשטח הלבן. על המשטח הלבן, נכון. האזורים האדומים במשטח הלבן זה אזור של חסר סחוס, ואנחנו רואים דרך החסר סחוס למעשה את העצם שמתחת לסחוס. וכאן הפגיעה היא פגיעה קשה של למעשה חסר סחוס מוחלט. אז התחלתי להגיד שיש בעצם תהליך הניווני. נחזור לשתי הקבוצות העיקריות, זה אחד זה תהליכים ניווניים, והשני זה תהליכים דלקתיים, מחלות כמו רומטואיד ארתריטיס, או מחלות כמו לופוס, שגורמות לתהליכים דלקתיים במפרקים. התהליך הדלקתי הוא למעשה לא של הסחוס, אלא של הסינוביה, הרקמה הרכה שנמצאת בברך, אבל התהליך פוגע בסחוס. מגיע המצב של דורש טיפול. וכשאנחנו נדרשים לטפל, אנחנו בדרך כלל מתחילים כמובן בתהליכים, בטיפולים השמרניים, הטיפולים הקלים יותר, שזה כולל תרופות אנטי-דלקתיות, זה כולל פיזיותרפיה. מה אנחנו רואים בתמונה הזאת? בתמונה הזאת אנחנו רואים מצב של רגליים, רגלי אור, כמו שנקרא, או רגליים בוורוס בלשון הרפואית, שבהם כל העומס נופל על החלק הפנימי של המפרק, בעיקר בברך הימנית. זאת אומרת, הרגליים הן לא הולכות ישר, אלא מתעקמות החוצה. הציר לא ישר, אלא מתעקמות החוצה. וזה אחת הסיבות להתפתחות של תהליך ניווני שחיקתי בסחוס בחלק הפנימי של הברך. יש הבדל בין מחלות מפרקים אצל מבוגרים ואצל צעירים? בוודאי. אצל מבוגרים זה בדרך כלל מחלות שבאות עקב שחיקת הסחוס. שתהליך עם השנים, הסחוס נשחק אצל צעירים, זה יכול להיות משתי סיבות, או תהליך דלקתי שפוגע במפרק, או לאחר חבלות מסוגים שונים שגורמים לנזק למפרק, שבעקבותיו מתחיל התהליך הניווני של הסחוס. זאת אומרת, בסופו של דבר, התהליך הסופי הוא הניוון של הסחוס, אבל ההתחלה או הסיבה, הגורם הוא אחר. הסוף הוא אותו דבר אצל שניהם. הגורם שונה אצל שניהם. איזה חבלות רואים אצל צעירים? אז סקי? מספיק חבלה בסקי שבה נקראת רצועה צולבת, למשל. זה תהליך שמתחיל את התהליך של ההשתנות הניוונית של הסחוס. קרע במניסקוס, שמוציאים את המניסקוס, לא תופרים אותו, אלא מוציאים אותו, האזור הזה של הסחוס מקבל עומס יתר ועובר תהליך ניווני. שברים, שבר של ברך, שמעורב המשטח המפרקי, גם כאן מתחיל מיד תהליך ניווני של הסחוס. אז בעצם מה, איך מתמודדים עם זה? איזה טיפול אפשר להציע לשחיקה הזאת בסחוס? הטיפול בשחיקה של הסחוס, כפי שאמרתי, זה מתחיל עם טיפול שהוא נוגד כאב, טיפול פיזיותרפי. יש היום כדורים למיניהם, יש ויכוח בספרות אם כן עוזרים או לא עוזרים, או בכמה עוזרים, שהם כדורים כביכול שנותנים, בונים סחוס או עוזרים לבניית סחוס. ויש את הטיפול הניתוחי. כאשר באמצע, בין הטיפול השמרני לטיפול הניתוחי, יש נישה קטנה של אנשים שצריכים טיפול ניתוחי, ולא יכולים מסיבות שונות לעבור את הטיפול הניתוחי,
או לא רוצים לעבור את הטיפול הניתוחי. כשאתה מתכוון, מדבר על טיפול ניתוחי, מה עושים בניתוח? במקרים כמו הברך שראינו קודם, הברך עם ציר לא תקין, אנחנו עושים שינוי ציר. או בגיל קצת יותר מבוגר, מחליפים מחצית הברך. זאת אומרת, מה שעושים עם זה, שתי העצמות שנפגשות במפרק, אז מנסרים... מנסרים את העצם, משנים את הציר, בזווית שרוצים. ומכוונים אותה שהעצם תהיה ישרה. כך שהעומס לא ייפול על האזור הפגוע, אלא יותר על האזור הבריא. ואנחנו על ידי כך מפחיתים את הכאב, מאפשרים תפקוד יותר טוב. אפשרות נוספת זה להחליף את החצי הברך הלא תקין במקרים האלה שבהם יש את השינוי ציר או אזור אחד בברך שהוא לא תקין. וכמובן שהטיפול הטוב ביותר והסופי למקרים האלה זה טיפול של החלפה של הברך, החלפה שלמה של הברך, שבו אנחנו לוקחים משתל מלאכותי שמורכב חלקו ממתכת, חלקו מפלסטיק, ושמים במקום המשטחים הסחוסיים, ומאפשרים תנועה טובה והליכה טובה במשך שנים רבות לאותו אדם. זאת אומרת, בעצם מלבישים חלקים מפלסטיק או מתכת על שתי העצמות שמתחברות במפרק? על שתי העצמות, ניסרנו את הסחוסים, שמים על העצמות, ועל ידי זה אנחנו מקבלים מפרק חדש, שבמקום סחוס יש לנו מוצר מלאכותי של מתכת ופלסטיק. עכשיו, מה הסימפטומים בעצם של מי שסובל מבעיות של מפרקים? מה בעיקר מפריע לאנשים? הבעיה הקשה ביותר זה כאב ומגבלה בתפקוד. אלה שתי הבעיות הקשות שקיימות אצל האנשים האלה. חלק מזה זה אם מלווה עם או בלי הגבלה בתנועה, נפיחות של הברך, נוזל בברך, אבל זה דברים נלווים. כאב והגבלת תפקוד, אלה עיקר הבעיות. קשה להם ללכת, ממש. קשה ללכת, קשה לעלות מדרגות, קשה לשבת זמן ממושך. קשה לישון בלילה ללא כאב. זה שורה ארוכה של סימפטומים. והניתוח בעצם פותר את הבעיה. הניתוח פותר את הבעיה. עכשיו, הזכרנו את הנושא של סקי, אז יש באמת סוגי ספורט שיותר מסוכנים לברכיים? אני יודע שבצבא, למשל, הרבה אנשים אומרים, דפקתי את הברכיים בצבא. נכון, כי בצבא אתה מעמיס עליך משקלים שאתה לא רגיל להם, משקלים שהסחוס שלך לא יכול לעמוד בהם בצורה תקינה, ואתה עושה עם המשקלים האלה מאמצים גופנים קשים ביותר. זה פוגע. לא תמיד זה פוגע בצורה פרמננטית. לפעמים הפגיעה היא פגיעה הפיכה, אבל יש מקרים שהפגיעה היא גם פגיעה פרמננטית, ואז נשאר נזק לכל החיים. סוגי ספורט, אפשר להגיד שכדורגל וסקי אלה סוגי הספורט עם הכי הרבה פגיעות בברך. כדורגל מטבע הדברים, משום שאנחנו מתעסקים עם הרגליים, ויש פגיעות ברגליים, וזה קונטקט ספורט, שבקונטקט ספורט תמיד יש יותר פגיעות מאשר בספורט שהוא לא קונטקט. וסקי זה פשוט ספורט שיש בו הרבה פגיעות ברך, בגלל האלמנט של הרוטציות בסקי. ברגע שיש רוטציות, הרוטציות גם שוחקות סחוס וגם גורמות, אם הן באות בתאוצה מתאימה, לפגיעות בסטרוקטורות האחרות בברך, כגון הרצועה הצולבת הקדמית, המניסקוסים, הרצועות הצדדיות. הסיבובים האלה לא בריאים. הסיבובים הם אלה שגורמים לפגיעה בסחוס. מה לגבי ריצה שכל הזמן ממליצים לנו לפעילות גופנית? ריצה לא פוגעת בסחוס, אלא אם כן אתה רץ ואתה עם משקל יתר, או אתה רץ ואתה עם ציר ברך לא תקין, או אתה רץ על משטח לא תקין. כל הדברים האלה ניתנים הרי לטיפול. אבל אדם שהוא עם משקל תקין, ציר רגליים תקין, ורץ על משטחים תקינים עם נעליים טובות, אין כל סיבה שהוא יפגע בברכיים שלו, או בסחוסי הברכיים. עכשיו, יש דרכים שהן לא ניתוחיות להפחית את הכאב או למנוע אותו, אתה הזכרת קצת? כן, הזכרתי שישנו בשנים האחרונות נכנסה יש איזושהי נישה שנכנס אליו מכשיר, שהוא מכשיר שהוא עובד על פלסים חשמליים שנותנים לברך, והמכשיר הזה הוכח שהוא משפר את התפקוד ומונע כאבים. זה הוכח אצל בני אדם. בבעלי חיים זה הוכח שהוא גם בונה סחוס. אני לא אכנס לזה עכשיו, למנגנון הפעולה של המכשיר הזה, אבל זה מכשיר שהוא מיועד למעשה לאנשים שצריכים לעבור החלפה של ברך, ולא יכולים מבחינה בריאותית, או לא רוצים מסיבות איתם, או צריך זמן המתנה ארוך מאוד. אני חושב מכשיר שמלבישים אותו על סביב הברך? שמים אותו סביב הברך. יש פסים חשמליים שמאיזה מוח קטן נותן פסים חשמליים לתוך האזור של הברך. יש תוצאות טובות בבני אדם גם.
מניסיוני, יש תוצאות טובות מאוד בבני אדם, וגם בספרות יש מספר רב של עבודות שמראות תוצאות טובות בבני אדם עם המכשיר הזה. אנחנו נדבר על זה בהמשך, על המכשיר הזה. תודה רבה לך, דוקטור רון ארבל, שהתארחת אצלנו. מיד נפגוש את דוד ורונר, שסבל מכאבי מפרק הברך והחלים באמצעות מערכת הביו-1000. לאחר מכן נשמע מדוקטור טובי איתן על אותו טיפול מיוחד.